אתה אחד המומחים הגדולים בארץ וגם בעולם ואני רוצה להתחיל עם השם שהוא הכי פופולרי בעולם קדום, האימפריה האשורית יותר קשורה לממלכת ישראל, ממלכת יהודה, למקרא. يعني, מתפתחת אה, אחת האימפריות הגדולות שאי פעם אפילו אומר יותר מזה, האימפריה שנתנה את הבלופרינט, זאת אומרת האימפריה שממש נתנה את קווי המתאר, את התוכנית, לכל שאר האימפריות שיבואו אחריה. עד האימפר... היום. עד היום במובנים מסוימים, אבל היא בעצם האימפריה הראשונה ששלטה מימי ה... מימי המפרץ הפרסי ועד הים התיכון והיא האימפריה הראשונה בעולם הקדום שהשתלטה גם על מצרים. מה קורה בצפון בגלל שהקרקעות הן מוגבלות? אנשים מחפשים אפיקי חיים נוספים. והמומחיות של השור הקדומה כבר באלף, בסוף האלף השלישי לפני הספירה היה סחר. ומזה הם התעשרו, ממסחר. הם הקימו רשת של דרכים שבה הם סחרו. מה שאנחנו רואים כבר באלפיים לפני הספירה ואף לפני זה רשת של דרכים שהעיר אשור כעיר מקימה על מנת לסחור עם האנטולים, על מנת לסחור עם המושבות, סליחה עם, עם הערים באנטוליה. רשת הדרכים הזאת, במובן מסוים קצת כמו הרומאים, רשת הדרכים הזאת תשמש אחר כך את הצבא האשורי. והשם הזה הוא גם השם של העיר, אך גם השם של האל המרכזי בפנתיאון. כך שיש לנו תופעה של זיהוי מוחלט. בין האנשים שגרים במקום, למקום, לאלוהות. בתקופה יותר מאוחרת, אותו אל שהוא לוקאלי הופך להיות אל לא של העיר אשור אלא של מת אשור, זאת אומרת של ארץ אשור. וכל מקום שהאימפריה מתפשטת אליו, שם גם נמצא האל אשור. הטריטוריה החדשה הזאת שהאימפריה מביאה תחת חסותה היא בבעלות, בסופו של דבר, האל אשור. זאת אומרת, מאל לוקאלי הוא הופך להיות לאל אימפריאלי. המלך משמש כרועה צאן לעמו. האל נמצא במקדש, והמלך אמור לספק את ה... להיות בעצם השרשרת הקושרת בין רצון האל לעם. המלך המסופוטמי לפיכך נקרא הרועה. והקונספט הזה כמובן מאוד השפיע אחר כך גם על היהדות וגם על הנצרות. דיברנו על אשור בשלבים המאוד מאוד מוקדמים שלה, בערך באלפיים לפני הספירה. עברו עוד המון המון שנים, אלפי שנים, עד שאשור הופכת להיות האימפריה שאנחנו מכירים. אבל רק באלף הראשון נוצרים התנאים המתאימים להפיכתה לאימפריה. בערך באלף הראשון לפני הספירה, או נגיד במאה ה-12-11 לפני הספירה, לאחר החורבן הגדול, מתחילות לצוץ מה שאנחנו מכנים הממלכות הלאומיות, טריטוריאליות לאומיות, על פי ה... הטריטוריה שבהם הם גרים, השפה שבהם גרים, וכמובן גם יש בזה גם אלמנטים דתיים, אדום, מואב, עמון, ישראל, יהודה, פלשת, כמובן הארמים גם. בעצם הפעם הראשונה שיש לנו שם של מלך ישראלי מחוץ למקרא הוא באמת במקור... במקורות האשוריים, מן הימים של שלמנסר השלישי, בתיעוד שהוא השאיר לנו אודות קרב שמכונה קרב קרקר, ‫בשמונה מאות חמישים ושלוש לפני הספירה, שבו מתועד בין המלכים, ‫המלכים השונים שנלחמים באשור, מתועד גם אחאב, ‫שמכונה סיר... סיראליו. אנ... אנחנו יודעים שבמסגרת הכיבוש האשורי, הרבה פעמים אנשים מהערים הכבושות היו מצטרפים לתוך החילות האשורים, כן? ומשמשים כחיילים. חלק גדול מהגולים, גם שגלו מה... ‫ביהודה ובישראל בעיקר, כן? ‫היו גולים... כן, הייתי צריך לומר ישראל. היו גולים שכאשר הם הגיעו לאשור, כן, הם התגייסו לתוך הצבא האשורי, והם מתועדים, על פי השמות הפרטיים שלהם, במגוון שונה של, של מקצועות בתוך... בתוך אשור. ‫אז גם פה כשאנחנו מדברים ‫על הגליה, כן? נוראית, ככל שהיא תהיה, כמובן, אנחנו צריכים לזכור את המונח הזה במו, במובנים של אימפריה. וזה אומר, כן, שחלק מההתנהלות ההיסטורית הקבועה במזרח הקדום, גם על פני שטחים אדירים וגם באופן לוקאלי יותר, הייתה תנועה מתמדת של אנשים בכפייה, שהזיזו אנשים ממקום למקום. ובוודאי שהאנשים הללו זזו בכפייה למושבם החדש, הם... לצורך העניין, השתלבו במקום החדש, ראו את עצמם כאנשים ששייכים לתוך המנגנון הזה. המנגנון הזה קיבל אותם, לא ראה בהם זרים, קיבל אותם, לפחות באימפריה האשורית, עד כמה שאנחנו מבינים, קיבל אותם לתוכם, והם הפכו להיות חלק אינטגרטיבי בתוך החברה. כך, באמת, מה שאנחנו מכנים עשרת השבטים, כן, נעלמו לתוך המגוון הזה. צריך לקחת אותם בעירבון מוגבל. זאת אומרת, המספרים הללו הם הרבה פעמים מנופחים, או מעוגלים, או טיפולוגיים. מצד שני, התבליטים האשורים מראים לנו תופעה מאוד מעניינת. לצד הסצנות המפורסמות של ההגליה, הכיבוש, הביזה, הרבה פעמים בצד, לא כל כך שמים לב אליהם, נמצאים שני פקידים אשורים, שאחד מהם מפנה ככה את אצבעו, מחזיק איזשהו מקל ביד, והשני רושם. מי שמחזיק את המקל או מפנה ככה באצבעו, זה ברור, הוא מונה. הוא סופר. הוא סופר את כמות השלל והוא סופר את כמות השבויים והגולים שיגיעו עכשיו לשור. יש כנראה איזשהו בסיס עובדתי למספרים הללו. אבל אותו מושג, הפקסה הסיריאנה, שהיה בתקופה של מנשה, כן, מלך יהודה, זה לא נכון להגיד שזאת הייתה ‫תקופה של שלום ושגשוג של איזה... 40 50 שנה? בוודאי שהאשורים, ‫זאת איפש... אומרת, איפש... איפש... נהנו מה... מהסיטואציה הזו, כמו גם הקליינטים שלהם. אולי צריך ללמוד ממה שקורה אחר כך. האימפריה הבבלית שקמה, כן? בהנהגתו של נבוכדניצר השני, יושבת למעשה על הבלופרינט כבר שהאימפריה האשורית הכינה לה. זאת אומרת, מה שקרה בסך הכל, זה שהמרכז שהיה לפני זה בערים האשוריות, בנינווה, עובר עכשיו להיות בבבל. אבל היתר התנהל אותו דבר, פחות. שבהם אנחנו רואים שהפקידות האשורית ממשיכה לתפקד תחת המלכים הנאו-בבליים. זאת אומרת, זה רק המלך שהשתנה, כן? והם ממשיכים לנהל את האחוזות שלהם, את ה... ‫את הערים הר, הפרובינציאליות האלה, את המחסני תבואה שלהם, את הגתות שלהם, ‫וכיוצא בזה כרגיל. business is usual. אני קורא, לדוגמה, על מסע סנחריב ללבנט, כן? לא, ל... לא רק ליהודה. ואז אני רואה סיפור שהוא בהתחלה מאוד פשוט, הוא מגיע לערי החוף, המלך הוא בורח, ‫הוא משלם לו מיסים, כן? טריביוט, מה שאתה אומר. הכל okay. כזה, רואים שהשיעור יהיה כוח שהוא לאין שיעור הרבה יותר חזק והכל. עכשיו, <coughs> כשאנחנו מגיעים ליהודה, פתאום אני רואה סיפור אחר לגמרי. קודם כל, הוא מספר, אני מסתער עם הפרשנים, הזקה, המקום המסכן הקטן הזה שאנחנו מכירים פה, לא כזה רחוק מירושלים. Okay. הוא מתאר אותו עם איזה חומות עד השמיים, שמשהו... ‫מטורף. שלא לדבר על הכיבוש לכיש, שזה פשוט לוקח אצלו כל כך הרבה משאבים, ‫וגם כן. בארמון המלך אנחנו רואים את ה... הוא יושב ויש לו את הסיפור של כיבוש לכיש, כאילו שזה אירוע, האירוע. איך אני צריך להבין את זה? זאת אומרת, יהודה היא הרבה יותר חזקה מהממלכות האלה, האחרות שהן ערי מדינה שהן כובשים. אם אני אתאר את האויב כקטן וחלש, אז בוודאי ש... אוקיי, ביג דיל. אז תמיד התיאורים, כן, הם באיזשהו מקום, בוא נגיד, מוגזמים, כן, באיזשהו אופן, הייתי אומר. כאשר אני לא מצליח לתפוס את האויב, כן, הוא דבר ראשון מוגדר כאיזושהי חיה במנוסה. זאת אומרת, איזשהו מעין אפולוגטיקה שכזאת, שהמלך ברח ממני כמו... כמו איזשהו חיה, כן? ברח ממני כמו חוגלה, ברח ממני כמו חמור שבר, אז בזמן שכמובן שהוא לא ברח מפחד, אלא פשוט הוא חמק, הצליח לחמוק, הצליח להקים מאחז אחר, או למשל חזקיה, באמת, כן? סגרתי אותו, סרתי עליו בעירו, כן? כמו ציפור בכלוב. אז גם פה יש את אותה... ואסרתי עליו לצאת מהשערים. אמרתי לו שהוא לא יכול לצאת. אז גם פה יש את השאלה האם בעצם מאחורי הרטוריקה הזאת מסתתרת ההודעה, כן, ‫שלא הצלחתי לכבוש את העיר הזאת. ‫זאת אומרת, הכישלון תמיד מוסתר, ‫מוסווה, כן, ‫ועובר איזושהי מניפולציה. ‫עכשיו, מעבר... ‫זו נקודה אחת. ‫הנקודה השנייה, ‫שכן צריך לתת אמינות. הייתי אומר, די גבוהה למה שאנחנו רואים בתבליטים. זאת אומרת, והמקרה הקלאסי, שהוא חד-משמעי, אני חושב שאין כאן ויכוח, זה המקרה של לכיש. כן? ומה שמתואר בתבליטים, עוד פעם, לפי ההבנה שלי, תואם פחות או יותר את, את הממצא הארכיאולוגי. כן? לא נשאר הרבה, אבל זה משהו מהסוג הזה. וזאת משום התופעה. המאוד מעניינת שאופיינית גם לתיאורים האשוריים וגם, ל, ‫סליחה, לאנאליים האשוריים, לטקסט, וגם לתיאורים עצמם. תחשבו על זה שלאורך כל התיאורים אין פעם אחת התערבות של האל במסעות.